ועשו להם ציצית אז ובשניהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף, ודיל תכלת, והיה לכם לציצית הכנפיתם, אותו ובחרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תקומו אחרי לבותכם ואחרי ילכם, אשר אתם עשונו אחריהם, ומעמתיתם ועשיתם את כל מצוותי, ויהייתם חלקי אנושים לאלוהיכם. אני אמנה את זה, ואתם תמותם איתם, בארץ מצרים, שיהיו אותם, אני אמנה